אז השעה 7, ואנחנו כן רוצים להתחיל היום בזמן, אז תודה לכל מי שהצטרף בזמן, ולכל מי שהתעניין ורצה להגיע לשמוע, וזה באמת, היום יש לנו נושא מאוד מאוד מעניין ואטרקטיבי לכל קהל הסטודנטים לרפואה. אני ליאור, אני חברה בצוות ההנהלה של מיינדסט, חלק ממה שאנחנו עושים זה בעצם להנגיש תכנים כאלה. והיום יש לנו פה את דוקטור רעות שוהם, שהיא דוקטור לפסיכולוגיה, והיא פסיכולוגית תעסוקתית וארגונית, עם המון המון ניסיון. היא היום נמצאת ביחידה לייעוץ קריירה רפואית בשיבא, ונותנת בעצם המון עזרה להמון רופאים, בעיקר רופאים צעירים כמו שאנחנו עומדים להיות עוד רגע. אז אני מקווה שיהיה לכם מאוד מעניין. אני רק, לפני שאני אתן את המושכות לדוקטור שוהם, אני כן רוצה להגיד משהו קטן טכני. בעצם אנחנו בדרך כלל, יש לנו זום דרך האוניברסיטה והוא לא מוגבל בזמן. נראה שיש לנו איזושהי תקלה טכנית היום, אז מה שהולך לקרות זה שהזום ייסגר באיזשהו שלב, פשוט יעיף אותנו. אני אנסה להתריע על זה בצ'אט לפני שזה עומד לקרות, ופשוט ברגע שזה קורה, צריך לחזור לאותו לינק. כלומר, שוב, אותו לינק בדיוק, ואז הכל מתאפס ומתחיל מההתחלה. המפגש גם מוקלט, והוא יעלה לאתר שלנו. וזהו, אני אתן לך את הבמה. תודה רבה. איזה כיף. טוב, אז תודה לליאור ותודה להתאחדות הסטודנטים לרפואה שהזמינו אותי היום לדבר איתכם. יש לי מלא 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 דברים להגיד לכם, אז 40 דקות בטח לא יספיקו לי. אז אני דוקטור רעות שוהם ואני פסיכולוגית ארגונית, מנהלת את היחידה לייעוץ קריירה ברשות ההוראה בשיבא. ויש לי פה תובנות של בערך 30 שנה של ליווי רופאים במסלולי קריירה, שהייתי רוצה לחלוק איתכם היום ולתת לכם כחומר למחשבה. בניתי את ההרצאה בעקבות 5 מתמחים שהשבוע הגיעו אליי ואמרו לי, אני לא בהתמחות הנכונה, אני צריך להחליף התמחות, זה לא המקום הנכון בשבילי. וכולם חלמו על ההתמחות הזאת ועבדו קשה בשביל להתקבל אליה והצליחו בה. לא נכשלו בשום מבחן, לא בשלב א', ועל פניו מהצד זה היה נראה שטוב להם, אבל הם באו אליי ומשהו שם לא עבד. ומתוך המחשבה הזאת על מה יכול היה לקרות, להשתבש, מה לא עבד, רציתי היום לדבר איתכם על כמה דברים שיהיו לכם לתובנות. אז במהלך בית ספר לרפואה, ואחרי זה בסטאז' בהתמחות הראשונה והשנייה, כמעט כל ההרצאות שאתם תשמעו יהיו על מטופלים. אז יש מעט מאוד הרצאות על המטפלים, וזו הרצאה היום. ההרצאה היא עליכם. שיחה איתכם, ויהיה גם זמן בסוף לשאלות, לכל שאלה שתעלה לכם, אני מבטיחה שישאיר זמן. אבל זה חלק שהוא פחות מדובר, פחות עובדים עליו, בטח בתור משהו תהליכי, ולא רק בתור איזשהו מפגש כזה כמו של היום, שהוא חד פעמי. אז אנחנו בטח בקבלה לרפואה, במהלך לימודי רפואה, מודדים אותנו על מבחנים, על ציונים, אבל בעצם הרופא הטוב, הרופאה הטובה, הם לא הרופאים עם הציונים הגבוהים ביותר. אנחנו צריכים אוסף מאוד גדול של כישורים, יכולות, מיומנויות, תכונות אופי, דפוסים, כל הדברים האלה שצריכים להתפתח במקביל לפיתוח של ידע רפואי, שגם הוא כל הזמן משתנה. מה שלמדנו בבית ספר רפואה, יכול להיות שעד שנגיע להתמחות כבר יהיו לנו, הידע ישתנה, ישתפר, יהיו בו דגשים אחרים. ובמקביל אנחנו צריכים לשנות משהו בעצמנו, לשנות במובן של ללמוד מיומנויות, להתפתח, בעיקר בלהכיר את עצמנו, ובזה אנחנו נעסוק היום, בפסיכולוגיה מאחורי הבחירות שאנחנו עושים בקריירה. אנחנו חושבים שאנחנו יצורים מאוד הגיוניים. המציאות מאוד רחוקה מזה. היגיון לא באמת מנחה את הבחירות שלנו, גם את הבחירות הכי חשובות שעשינו בחיים, זה לא באמת היגיון.
אנחנו מספרי סיפורים, גם לאחרים אבל גם לעצמנו. אנחנו מאוד מאוד טובים לספר סיפורים, והם סיפורים בשירות האני, האגו כמו שפרויד אמר. אנחנו מספרים סיפורים כי יש לנו צורך לספר את הסיפור במובן מסוים. אז אני אתחיל במשהו אחד שהוא מאוד מאוד מרכזי, חלק הלא מודע. פרויד, שבעצם שינה את כל מה שאנחנו יודעים על בני האדם ועל התודעה שלהם, דיבר על איזשהו קרחון. מה שאנחנו רואים מעל פני המים, האישיות של האדם, דפוסי תקשורת, דפוסי התנהגות, איך שאנחנו מכירים אותו, אם אנחנו אומרים על מישהו שהוא נחמד, ידידותי, טוב לב, התכונות האלה שאנחנו מייחסים לאחרים, זה רק מעל פני המים, הקרחון הקטן הזה שמציץ. אבל מתחת לפני המים יש קרחון ענק. הוא זה שמניע אותנו. אנחנו צריכים קצת להכיר את החלקים האלה בעצמנו. אנחנו לא נכיר את כולם ולא כל הזמן. וזה טוב מאוד שיש דברים שאנחנו דוחפים למטה ולא זוכרים אותו כל הזמן. אם מישהו עשה תאונת דרכים, טוב מאוד שהוא קצת דוחף את זה למטה ולא כל רגע ורגע חושב על זה, כי אחרת יהיה לו קשה לנהוג. אז זה בסדר שהדברים לא נמצאים במודעות כל הזמן. זה לא דבר טוב כל רגע להתעסק בעצמנו, במודעות שלנו, ברגשות, אנחנו לא צריכים יותר מדי להיות באנליזה עם עצמנו. אבל החלקים הלא מודעים האלה הם משפיעים עלינו, ומשפיעים על בחירות הקריירה שלנו. כשאני יושבת מול סטודנט או סטאג'ר והוא אומר לי, אני רוצה להיות כירורג, אני רוצה להיות פנימאי, אני רוצה להיות רופא ילדים, אני שואלת את עצמי באותו, למה? מאיפה זה מגיע? על איזה צורך זה עונה? מאיפה הגיע המשפט הזה? והרבה פעמים הוא יגיד לי איזושהי תשובה. לא תמיד זו התשובה המדויקת והנכונה. אני אתן לכם כמה דוגמאות לזה. נניח שיש מישהו שהרגיש שהוא בילדות שלו מאוד מאוד ביישן. והיה רוצה לצאת מהתפקיד החברתי הזה. בחירה בקריירה מסוימת יכולה לתת לו את המענה לזה. אני לא חושבת שמישהו מכם יגיד, אני בוחר בתחום מסוים ברפואה כדי להתגבר על הביישנות שלי. אנחנו לא באמת מודעים לזה, אבל זה יכול להיות חלק מהגורמים שמשפיעים. מישהו אחר יכול להגיד, אני מרגיש שהייתי רוצה לשפר את הסביבה החברתית שלי. אין לי באמת מספיק חברים, אתם הרי יושבים ולומדים כל היום, אין לכם, לא משקיעים בחלקים החברתיים מספיק. יכול להיות שהבחירה תשרת את זה. אין משהו פסול בזה. אני לא אומרת שזה לא טוב לענות על צרכים לא מודעים. אני חושבת שאנחנו צריכים להבין עם עצמנו על מה הבחירה יושבת. בשביל שהבחירה תהיה טובה יותר. בשביל שנרגיש שאנחנו במקום הנכון לנו, ואנחנו במקום של התפתחות שעושה לנו טוב. אם אנחנו מגיעים, פרויד אמר שהבחירה במקצוע מסוים היא עידון, סובלימציה. אם נורא נורא אתה רוצה לרצוח אנשים, זה לא כל כך מקובל חברתית. אז תלך להיות קצב. ככה אתה יכול לוותר גופות, אבל בחברה שלנו זה נשמע בסדר ויותר מעודן, זה העידון שבזה. אז הבחירה יכולה גם לשרת מניעים שהם לא מודעים. זה הדבר הראשון. הדבר השני, הבחירה כריפוי עצמי. זה משהו שהרבה פעמים מפתיע אנשים. אבל לפעמים הקריירה באה לענות על איזשהו פצע. על איזשהו אירועים בילדות שעד היום משפיעים עלינו. אם אנחנו רוצים באמת להיות במקום שנכון לנו, אנחנו צריכים להתחיל מסע של ריפוי. הקריירה שלנו היא מסע. אז הריפוי של המטופל זה נראה לנו מאוד ברור, אנחנו מגיעים לרפואה בשביל לרפא מטופלים, להיטיב עם הבריאות שלהם. לפעמים באותה עוצמה, במקביל, אנחנו גם נעסוק בריפוי של עצמנו. זה יכול להיות משהו שהוא יותר מודע,
אם אחד מכם היה חולה במחלה מסוימת בילדות, והוא פונה לתחום רפואי שקשור לאותה מחלה. יותר קל לנו להיות מודעים לזה. אם אנחנו רוצים לעשות איזשהו תיקון, שההורים שלנו, בן משפחה מסוים, חלה במחלה מסוימת, ואנחנו רוצים ללכת ולהיות רופאים מאוד מאוד טובים בתחום מסוים, זה גם יכול להיות תהליך של ריפוי עצמי. הפצע הזה שאנחנו סוחבים איתנו, יכול להירפא, יכול להיות טוב יותר, שאנחנו בוחרים בתחום שיכול לענות על הצרכים האלה. הפסיכולוגים מאז ומתמיד אמרו ששני התחומים הכי משמעותיים לאדם בעשייה שלו, זה האהבה והעבודה. והם שניהם מאוד מאוד חשובים לנו. גם אם הייתי אומרת לכם היום שיש לכם מספיק כסף, קיבלתם פה מלגה מאוד מאוד גדולה, לא חייבים לעבוד. רובנו כן נבחר לעבוד במקום מסוים, במשרה מסוימת, כי העבודה היא הרבה יותר מפרנסה. היא נותנת לנו זהות והשתייכות ותרומה לאחר ותחושת מסוגלות עצמית וערך עצמי וקהילה. היא נותנת המון המון דברים במקביל לפרנסה. אז הריפוי העצמי בא לענות על משהו כואב אצלי ואני רוצה לטפל בו דרך הבחירה בהתמחות מסוימת. לגבי הנושא של חקירת דפוסי התנהגות. לפעמים באים אליי רופאים ורופאות ואומרים לי, כל החיים לא ידעתי להחליט. כל פעם שהייתה לי החלטה חשובה, הייתי אבוד. לקח לי המון זמן, רשימות על רשימות על רשימות, יתרונות, חסרונות. כל דבר אצלי זה פרויקט. אז לא מפתיע שגם בחירת התמחות, אנחנו באותו דפוס התנהגות. רופא יכול להגיד לי, אני כל החיים במקום של ריצוי. אני עושה מה שאומרים לי, אני רוצה שיאהבו אותי, חשוב לי מאוד מה אחרים חושבים עליי, הדימוי שלי. אז אם זו צורת ההתנהגות שלו עד היום, אם זה דפוס שמאפיין אותו כל החיים, גם בבחירת התמחות אנחנו נראה איזשהו ריצוי. מה טוב למערכת, מה הציעו לו, על מה לחצו עליו, להתאים את עצמו למערכת במקום לחשוב מה באמת נכון עבורו. זה אותם רופאים ששואלים אותי איפה יש תקנים, ולפי זה בוחרים אלקטיבים. אז אם אנחנו רוצים לעשות בחירה שנכונה לנו, אנחנו נזהה את הדפוסים האלה, ואחרי שאנחנו מזהים אותם אנחנו נחשוב, זה דפוס שטוב לי עדיין? זה משרת אותי? זה עושה לי טוב הדפוס הזה? אולי הוא מעכב אותי וחוסם אותי? או להפך, יש דפוסים שיכולים להיות טובים, דפוסים שהם גורמים לנו לממש איזשהם כישורים שלנו. למשל, אם כל החיים הייתי מאוד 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 חברותי, בקלות רבה מדבר עם כל אחד, מתחבר בכל קבוצה שאליה הגעתי בחיים, סביר להניח שגם בהתמחות זה יהיה אותו דבר. כל סבב זה יהיה אותו דבר. אני אתחבר בקלות עם צוותים, עם רופאים, עם אחיות, עם כולם. אז זה דפוס שלא היינו רוצים לשנות. אז דפוסים זה לא רק דפוסים שהם חסמים ומעכבים, אלא גם דפוסים שמקדמים אותי. ואם אני אזהה את זה, זה כבר טיפ. אם אני מזהה את הדפוסים שמקדמים אותי, אלה היכולות והנכסים שאנחנו מביאים לוועדת הקבלה להתמחות. זה כרטיס הביקור שלי. אנחנו חייבים להחצין את זה, לדבר על זה, לתת דוגמאות שקשורות לזה. איך בכל מקום שהגעתי אני מתחבר בקלות, מאוד קל לי, עם מטופלים, ועם הצוות, ועם בני משפחה, ועם הכוח עזר והמאבטחים. אז אם אני יודע שזה דפוס שלי והוא מיטיב איתי, מאוד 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 חשוב להדגיש את זה. אני חושבת ששאלתי עשרות מנהלי מחלקות את אותה שאלה. מה יגרום לכם לקבל סטאז'ר בוועדה? מה אתם מחפשים? ראיתי קונצנזוס ענק בין כל המנהלים והמנהלות בכל ההתמחויות. כולם ענו לי במילים אחרות בערך אותה תשובה.
אנחנו מחפשים תכונות, אופי, אישיות ודפוסים שמתאימים לנו במחלקה הזאת. מי אתה? זה הדבר הכי חשוב שיש. יותר מכל מחקר, מכל CV מרשים, מכל ניסיון תעסוקתי, מציונים המבחנים, כל דבר שהוא, מי אתה זה הכי חשוב. אז אם אנחנו יודעים שזה מה שיגרום לנו להתקבל או לא להתקבל, המודעות שלנו למי אנחנו, ואיזה תכונות משרתות אותנו, ואיזה תכונות מחפשים במחלקה מסוימת, זה דבר שמאוד מאוד יעזור לנו להגיע עם הקלפים הטובים ביותר לאותה ועדת קבלה להתמחות. המנהלים מחפשים אנשים שנעים לעבוד איתם, שכיף, חברתית, פשוט כיף לבוא בבוקר, והם אנשים שהם הביאו בבוקר איתם מהבית את השמש. מכירים אנשים כאלה, שבאים עם השמש, שהם שמחים, שנכנסים לחדר, הופ, יש יותר תאורה, מאירים את החדר. אז הם מחפשים אנשים כאלה, אנשים מהירים, אנשים שמפרגנים, שעוזרים, שסוגרים את המשימה עד הסוף, שאפשר לסמוך עליהם, שהם תמיד אנחנו נדע לישון בבית בשקט כשהם עובדים ולסמוך על השיקול דעת שלהם. אנשים שיהיו עם האסרטיביות הנכונה בשביל לדבר עם המטופל, לדבר עם המשפחה, לדבר עם היועצים, לדבר עם הצוות הסיעודי. אז אלה בעצם הדברים המרכזיים מבחינת דפוסי ההתנהגות. ככל שנכיר את עצמנו גם נדע אם הדפוסים שלי מתאימים לטיפוס מסוים של רופא. אם אנחנו ניקח מחלקה כירורגית, יש איזה שמאפיינים אישיותיים של האנשים שם. ניקח מחלקת ילדים, יש דפוסים מסוימים של הרופאים במחלקת ילדים. אז אם אנחנו נכיר את הדפוסי אישיות של עצמנו, יהיה לנו יותר קל, זה איזשהו רמז לאיזה סביבה יותר נכונה לי. מה יותר מתאים לי? עד כמה אני טיפוס, למשל, שהוא עצמאי, או עד כמה נורא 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 אני אוהב עבודת צוות. אני אוהב ללמוד לבד, או אני ממש אוהב ללמוד עם אחרים. אני פורח בחברת אחרים, או אני מחפש את השקט שלי. אין פה משהו שיפוטי. אין פה איזושהי אמירה של משהו נכון או לא נכון. ההיכרות שלנו עם עצמנו תוביל לזה שיש יותר סיכוי שנגיע למקום שיותר נכון עבורנו. לא צריך לשנות את הדפוסים שלנו, אלא אם כן אנחנו מזהים שהם לא טובים לנו, והם לא משרתים אותנו, והם כרגע מושכים אותי למטה, ומעכבים את ההתקדמות שלי. מבחינת ערך ומשמעות, המחקרים שלנו על שחיקה הראו שכבר בבית ספר לרפואה, השחיקה מתחילה. היא לא מתחילה בשנות ה-40 וה-50, היא מתחילה בבית ספר לרפואה. היא מגיעה מאוד מאוד מוקדם. במיוחד כי זו סביבה עם הרבה מאוד סטרסוגנים, והרבה מאוד עבודה של הרבה מאוד שעות, ואחריות כבדה, ומאפיינים שהם תורמים לעליית השחיקה, יחד עם חשיפה לאבל, לאובדן, לחולי, לבדידות, לאובדנים מסוגים שונים. אז השחיקה מגיעה מאוד מהר, הרבה יותר ממה שאתם תדמיינו על עצמכם. והגורם שהוא חוסם את השחיקה הזאת, מעכב אותה, אני לא יכולה להגיד שמונע, אבל הוא בטח מוריד את המינון שלה, זה המשמעות. תחושת המשמעות והערך במה שאנחנו עושים. רופא שנמצא במקום שנכון לו, מרגיש את התרומה שלו, גם לצוות, גם לדור הבא, גם למטופלים, לכל מי שנמצא לידו, הוא יהיה הרבה יותר שחוק. הרופאים השחוקים הם אלה שחושבים שהם לא במקום הנכון, שהם לא עושים רפואה טובה במחלקה הזאת, שהם לא באמת מיטיבים עם המטופלים שכרגע הם נפגשו איתם. כל התחושות האלה גורמות לשחיקה מאוד מאוד גדולה. אז הערך והמשמעות שאנחנו נותנים לעבודה שלנו, היא גורם שהוא, אני לא יודעת אם להגיד מרפא, אבל מחשל, מחסן, שומר עלינו, בוודאי ששומר עלינו. כאשר אנחנו לא נמצאים במקום כזה של ערך ומשמעות, הדבר הראשון שיפגע זה הבריאות הפיזית שלנו. פתאום נתפס הגב, פתאום אנחנו תופסים כל הזמן מחלה אחרת. פתאום משהו קורה לנו גופנית,
אנחנו לא מבינים מאיפה כל התחלואים האלה בגיל צעיר. הגוף שלנו יותר חכם מאיתנו. הרבה לפני שאנחנו באיזושהי מודעות, שאנחנו במקום הלא נכון, אם אתם כל הזמן חולים, משהו פה לא בסדר, משהו צריך לשנות במציאות שלנו, הגוף מאותת לנו כמו איזה תמרור אזהרה. יש פה משהו שאתם צריכים לבדוק. זה לגבי הערך מהמשמעות. אני אישית מאוד מאוד אוהבת לדבר עם רופאים בכירים, מנוסים, הסניורים, ולשאול אותם על העבודה שלהם. מה הם אוהבים בה, מה הם רואים בה, איזה משמעות יש בה. זה בעיניי אנשים שאוהבים את מה שהם עושים, נורא כיף לשמוע את זה בניסוח שלהם. אני אוהב להיות הפתרון של המטופל, אני אוהב לתת לו גם את ההבחנה, אני אוהב את הרגעים האלה שבהם הוא אומר לי תודה, לראות משהו ששבור ואני תיקנתי, כל מיני ניסוחים שרופאים בכירים אומרים לי, אני אוהבת לראות את זה מהעיניים שלהם. וברור שרואים מתי העיניים שלהם נדלקות, ומדברים על מטופלים, ומדברים על הערך שהם מוצאים בעבודה, ואז פחות מסתכלים על השעון במשך היום, ופחות מקטרים על השכר במערכת הציבורית, ויש תועלות שהן לא רק מדידה טכנית של כמה אני מקבל לשעה. מבחינת שייכות חברתית. אנחנו יצורים חברתיים. אנחנו נמצאים ליד אנשים לא רק מיום הלידה שלנו, עוד לפני שנולדנו. כבר ברחם אנחנו בסביבת אנשים. אין כמעט רגע בחיים שלנו שאנחנו לא בסביבת אנשים. נדיר מאוד שהיינו כמה ימים ללא שום תקשורת עם בן אדם. בלי טלפונים, לא דיברנו, לא ראינו. אירוע מאוד מאוד נדיר אצל כל אחד מאיתנו. אז יש לנו הרבה מאוד קבוצות שאנחנו שייכים אליהן. חלק מהקבוצות נולדנו לתוכן. אני נולדתי יהודייה או ישראלית או אישה, או נולדנו בעיר מסוימת, להורים מסוימים. אלו דברים שלא אנחנו בחרנו. ויש קבוצות שאנחנו בוחרים להשתייך אליהם, חוג מסוים, למקצוע מסוים, לאוניברסיטה מסוימת, אנחנו בוחרים להשתייך לקבוצות מסוימות. השייכות הזאת מגדירה את הזהות שלנו. כשאנחנו פוגשים מישהו בחו"ל ואומר לנו מי אתם, התשובה מי אני היא דרך השתייכות לקבוצות מסוימות, דרך הזהות שלי. ובסיטואציות חברתיות שונות אני מבליטה זהות מסוימת. אם אני נפגשת עם אמהות, אולי אני אגיד שאני אמא, זה כרגע הזהות שיותר רלוונטית לפגישה. אם אני נפגשת איתכם עכשיו, זה שאני דוקטור לפסיכולוגיה שעובדת בבתי חולים, כנראה שזו הזהות החשובה, אולי, ולא הזהות שלי כאמא. אז הצורך הזה הוא צורך קיומי. העונש הכי גדול בחברה שלנו הוא לא בית סוהר, הוא בידוד. זה העונש הכי גדול. לבודד אותנו מאנשים זה העונש החמור ביותר שיכולים לתת לנו. אז השייכות הזאת היא חשובה לנו, היא קריטית לנו. ראינו בקורונה מה קרה לאותם אנשים שחשו בדידות. בדידות הורגת. השייכות החברתית היא שייכות לאיזושהי קבוצת רופאים, לאיזושהי מחלקה. כשאנחנו נכנסים למחלקה, כסטודנטים, בסבבים, באלקטיבים, אחרי זה כסטאג'רים, אנחנו צריכים למדוד את תחושת השייכות החברתית שלנו. עד כמה אני מרגישה שאני חלק מקבוצה שאני רוצה להיות בה, שאני דומה להם, שהייתי רוצה להיות כמוהם בעתיד, יש פה איזה שהם רול מודלים מקצועיים, שהייתי רוצה להיות רופאים או רופאה או רופא כמוהם, זו השייכות החברתית, ואת זה אנחנו מרגישים, שאנחנו נמצאים בסבבים, גם אם להם טוב אחד עם השני, בשייכות החברתית שלהם, אבל גם אם אני מרגיש שבנוח איתם. יש ביטוי שנקרא ביטחון פסיכולוגי. עד כמה באמת אני מרגישה בטוחה שם. לשאול שאלות ולטעות ולהגיד שאני לא יודעת ולבקש שיסבירו לי שוב. כל הדברים האלה נקראים ביטחון פסיכולוגי. אז אנחנו מרגישים מתי הסביבה היא רעילה ולא נעימה ועדיף שפחות נבליט את עצמנו,
ומתי הסביבה היא נותנת לנו את הביטחון הזה? אנחנו יכולים להרגיש בנוח ללמוד, לשאול, לטעות. אני ממשיכה עם סביבה מיטיבה. אז זה איזשהו דימוי, גם יש פה את האיור הזה של הצמח, דימוי שלנו כאיזשהו צמח שאנחנו צריכים סביבה טובה בשביל להתפתח, לצמוח, אנחנו צריכים את השמש ואת האדמה ואת המים, סביבה שעושה לנו טוב, לעומת סביבה שיכולה לעשות בדיוק הפוך. היא יכולה לכבות אותנו, להקטין אותנו, לגרום לנו להשתתק, לפגוע בתחושת המסוגלות שלנו. אם מישהו שואל אותי בישיבת בוקר שאלה בצורה מאוד לא נעימה, בצורה שיפוטית ומקטינה, אז לא רק שזה לא סביבה מיטיבה, להפך. הסיכוי שאחרי זה אני בכלל אדבר הוא עוד יותר קטן. הסביבה הזאת היא פוגעת בפיתוח האישי שלי, ביכולת שלי לרכוש ידע חדש. אם אני לא אדע משהו, אני לא אשאל. אם אני לא אבין משהו, אני לא אבקש הסבר נוסף. אז זאת סביבה שהיא לא מיטיבה איתנו. גם השנים של ההתמחות הם שנים של למידה. אולי זה באמת הזדמנות לעשות פאוזה רגע, ככה באמצע הדברים, ולראות אם יש למישהו שאלה, לפני שאנחנו ממשיכים, עד שכולם יתחברו. הכל ברור לכם, נכון? אתם יודעים הכל, אין שאלות. כל אחד יודע בול מה המסלול. לי יש שאלה, זה בסדר להפעיל רמקול פשוט? כן. גל, נכון? נכון. כן. אם יש מקצוע שאני מרגישה שהוא ממש ממש 100% אני, אבל חברתית לא עברתי כמה מחלקות ולא הרגשתי שזה זה. כי את כל הזמן מדברת על להתאים את עצמנו למחלקות, אבל מה קורה במצב ההפוך? את אומרת שאת מרגישה שזה מתאים לך, אבל לא חווית מחלקות אחרות? לא, שאני פשוט חברתית, אני לא מרגישה, לא יודעת אם אני הכי בבית, וגם מחלקה, אנשים בנפשות הפועלות, הן מתחלפות כל הזמן, אז את כל הזמן מדברת על אם אנחנו מתאימים לאותה מחלקה, אבל הדברים מאוד דינמיים, לדוגמה, התמחות כירורגית שהיא 6, 7, 8 שנים, אז ב8 שנים האלה גם הבכירים מתחלפים, גם המתמחים מתחלפים, גם אתה משתנה, אז נכון, מה שאת עכשיו אומרת מצד פה, שני את אומרת לא לבחור התמחות לפי כאילו לרצות, אבל איפה נוצר האיזון הזה? כי מצד אחד למשל יש התמחות שאני מרגישה שבשביל זה נולדתי לעולם, כאילו אין לי שום ספק. מצד שני, עם התנאים ועל האופי של המקצוע הזה, ואחרי זה על העבודה בתור בכירים, לא מרגישה שזה מה שאני רוצה לעשות, כי זה פחות המקצוע וזה יותר מה שקורה, המצב כרגע במדינת ישראל, בוא נגדיר את זה כך. כן. אז אני רוצה להתייחס למה שאת אומרת, זה דברים מאוד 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 חשובים והרבה מאוד מרגישים דומה לך. הדבר הראשון שאמרת זה לגבי הדינמיות. גם המחלקה משתנה, לא רק בהתמחויות הארוכות יותר, גם בהתמחויות הקצרות יותר, של 4 שנים, מתמחים באים ומתמחים הולכים, לפעמים גם הבכירים, יש ביניהם איזושהי תחלופה, וגם מתמחים שבהתחלה מצאו חן בעיניי, אז חלקם יצאו לחופשת בחינות וחלקם ברוטציות וכל מיני סבבים ומתקבלים חדשים, יש איזושהי דינמיות, זה משהו אחד. יש גם דינמיות בתחומים, התחומים שהיו פעם מאוד מאוד משמעותיים, לפעמים משנים את פניהם, סוגים שונים של ניתוחים, סוגים שונים של טיפולים, הבחנות אחרות, מסלולי טיפול אחרים, הגיל הממוצע של מטופלים מסוימים הולך ועולה או יורד, אז יש הרבה הרבה מאוד דינמיות. אני מוסיפה לזה עוד מורכבות, גם אנחנו משתנים. השינוי הכי ברור ובולט לעין
הוא שבמדינה שלנו, בגיל הממוצע של הסטודנט לרפואה, הרבה פעמים הרחבת המשפחה נעשית במקביל להתמחות. מאוד מאוד שכיח. אז גם אנחנו משתנים, זה משנה אותנו, ואת סדרי העדיפויות שלנו, ואת האנרגיות שלנו והרצון שלנו להשקיע בעבודה משתנה, וזה בסדר, וזה חלק מהזהות שלנו שמתפתחת גם כזהות כהורים. ואנחנו גם חיים בדור שבו אנחנו לפעמים עושים הרבה דברים במקביל. פעם רופא היה רופא, זהו. היום רופא גם יכול ללמד ולחקור ולעשות שיתוף פעולה עם איזשהו הייטק ולעבוד בחדשנות ולעשות הרבה מאוד דברים וגם לפתח תחביבים מאוד מעניינים. אז היום אנחנו הרבה יותר אנשי רנסנס מהדורות שאנחנו רואים של רובם היום בבתי חולים. זה מאפיין את הדור שלנו. זה גם מונע שחיקה, לעשות הרבה מאוד דברים, זה גם עוזר לנו להימנע משחיקה. אבל מה שגל אומרת, איך אני יכולה להתאים את עצמי למחלקה או לבחור מחלקה שמתאימה לי, אם המחלקה משתנה, המציאות משתנה ואני משתנה. נכון, זה נכון, זה הרבה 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 יותר מורכב. ויכול להיות שעשיתי את הבחירה ברפואה בגיל צעיר, והיום המאפיינים שלנו אחרים והצרכים שלנו אחרים. ויכול להיות שגם בחרתי התמחות בשלב מוקדם בקריירה שלי, ויום אחד אנחנו מבינים שזה פחות נכון לי. אז כל אחד עושה את הבחירות שלו, אם לעשות שינוי או לא לעשות שינוי, בתוך עולם ההתמחות או להחליף התמחות. יש לנו היום אפשרויות ולא מעט אנשים מחליפים התמחות אחרי שהם רואים שזה לא נכון לנו. זה קצת מקביל להחלפת מקצוע לימוד. רוב האנשים בעבר הרחוק התחילו ללמוד משהו באוניברסיטה וסיימו אותו. ואז התחילו לעבוד באיזושהי חברה או ארגון ועבדו שם עד הפנסיה. היום אנחנו רואים הרבה יותר תחלופה, גם של מקצועות לימוד. ניסיתי משהו שנה א' וראיתי שזה לא בשבילי, ואנחנו רואים את זה גם אחרי זה בהחלפה של מקומות עבודה שהיא הרבה יותר שכיחה היום. וגם בארבע שנתי מגיעים הרבה מאוד אנשים שהם לא חשבו בהתחלה על רפואה. לא בהכרח בגלל שהם לא התקבלו לרפואה, אולי הם חשבו ללכת לכיוון אחר. אנחנו רואים אנשים שמגיעים מכל מיני דיסציפלינות, וחשבו לעשות שינוי בשלב כזה או אחר. אז המורכבות פה היא מאוד גדולה, ועל זה עוד הוספתי לכם עוד יותר מורכבות, שרוב הדברים הם לא מודעים. כל מה שנדמה לנו שמניע אותנו, התמונה היא הרבה הרבה יותר מורכבת. אני חושבת שמה שהמסר מכל המצב הזה, הוא לא אימא'לה, איך אפשר לבחור? הכל כל כך מסובך וכל כך לא מודע, איך בכלל אפשר לבחור? אני חושבת שהמסר שלי הוא שזה מורכב, ולפעמים שזה מורכב צריך להתייעץ עם אנשים, צריך להיעזר בסביבה שלנו בבית, בסביבה שלנו בלימודים, בסביבה שלנו אולי בסביבה הרפואית, חברים, קולגות שמכירים אותנו. אצל רוב האנשים זה מורכב. יש מעט מאוד אנשים שתמיד ידעו, וזה באמת התאים להם, ומאושרים, זה המיעוט. עובדתית, רוב הסטודנטים והסטאג'רים לרפואה עדיין לא סגורים. יש להם כיוונים, מחשבות, אבל הם לא סגורים. אז כל מי שעכשיו שומע אותנו ואומר, נראה לי שכולם יודעים מסביבי, רק אני לא. אז זה לא באמת המצב. וגם מי שאומר שהוא נורא נורא בטוח, לא תמיד הוא נורא נורא בטוח, לפעמים אמרנו, זה בשירות האני. אני מאוד מאוד רוצה להתאהב במחלקה, אני מאוד רוצה שתהיה לי את הוודאות, לא נעים להיות במצב של אי ודאות. גם איפה אני רוצה לעשות סטאז', גם איפה אני רוצה התמחות, גם איזה התמחות אני רוצה, גם אי ודאות לגבי תקנים וועדות, ואם יקבלו אותי. יש פה כל כך הרבה אי ודאות, ובוודאי גם אחרי זה. מה יקרה אחרי שאני אסיים את ההתמחות? איפה אני אעבוד? האם לעשות התמחות שנייה? האם לנסוע לחו"ל? יש עוד הרבה מאוד בחירות בהמשך. אז במקצועות אחרים, אם מישהו לומד ראיית חשבון, אם מישהו לומד משפטים, יש לו מספר מסלולי המשך. אין שום מקצוע שיש עשרות התמחויות, יש מעל 50 התמחויות מוכרות במועצה המדעית של הרי. אין מקצוע כזה. זה באמת באמת מסובך.
זה לא אתם, המציאות היא באמת מסובכת. אז הצטרפתם אלינו, אז אני יכולה אולי לשאול אותך עוד משהו אחד שעלה אני גם אשאיר אחרי זה זמן לעוד שאלות. אז כן, אפשר גם בבקשה. אחר כך, איך שתרצי. בסדר, אז אני אסיים עם זה ואנחנו נמשיך עם השאלות. היינו בחלק של מה מנהל אותי. איזה כוחות מנהלים אותי, איזה צרכים מנהלים אותי, מה כולם אומרים, האם זה מנהל אותי? מה אבא ואמא אומרים, האם זה מנהל אותי? אני שואלת את השאלות האלה, אבל לא תמיד הן כל כך מודעות. כשמישהו אומר לי, ההורים שלי רצו שאני אהיה רופא, ההורים שלי לא רצו שאני אהיה רופא, כולם במשפחה ידעו מגיל צעיר, כל מיני משפטים כאלה, זה משפיע עלינו, זה מחלחל אצלנו, עד כמה ראינו רול מודל, עכשיו וכמה הקשבתי, דיברו עלינו? לא, זה בטעות. עד כמה ראינו דמויות בילדות שלנו שעובדות בעולם הרפואה למיניהם, עד כמה זה השפיע עלינו או לא השפיע עלינו, כל מיני אמירות שאנחנו שמענו לגבי אתה צריך עבודה קבועה, אתה צריך עבודה יציבה, איך תתפרנס מהעבודה שלך, כל מיני משפטים שלפעמים מנהלים אותנו לאורך כל החיים, כל מיני משפטים שמורים אומרים בבית הספר, אתה לא מממש את הפוטנציאל, אני לא יודע מה יצא ממך, כל מיני משפטים שהם לפעמים מיטיבים איתנו ולפעמים אנחנו לוקחים אותם איתנו ככה באיזושהי שריטה לכל החיים. היכולת שלנו להתמודד עם חומר לימודי. חלקנו לא הייתה חוויה טובה בבית ספר. אם עכשיו הייתי עושה הצבעה בקרב כל אזרחי ישראל, מי היה רוצה לחזור לתקופת התיכון? אחוזים היו נמוכים מאוד. אנשים לא אוהבים את התקופה הזאת. אבל לא רק בהקשר החברתי או החדשקונים, גם בהקשר של התמודדות עם חומר לימודי, שלא בחרנו במקצועות האלה. אז לא תמיד אנחנו אוהבים ללמוד, ולפעמים אני נשארת עם איזושהי אמירה פנימית שמנהלת אותי, למשל, אני לא טוב במספרים, אני לא יודעת מתמטיקה, אני לא יכולה ללמוד בתוך כיתה, אני צריכה ללמוד לבד. כל מיני משפטים שאולי הם נכונים ואולי לא, אבל הם מלווים אותנו ומשפיעים עלינו. אני לא יודע לדבר מול אנשים, או לוקח המון זמן עד שאנשים מכירים אותי. כל מיני משפטים שיכולים לנהל אותנו, אבל אם אנחנו מכירים את המשפטים האלה, אנחנו יכולים לשים אותם מולנו ולנהל איתם שיחה. לשאול אותם, מה התפקיד שלך היום בחיים שלי? ליווית אותי עד היום, תודה רבה. אולי ניפרד פה כידידים. אולי המשפט הזה, אני לא טובה במתמטיקה, אולי הוא כבר לא מתאים. אולי בתיכון לא הסתדרתי עם המורים והבגרות במתמטיקה. אולי אני במקום אחר בחיים, עם מורים אחרים אני פתאום רואה שאני מצליחה. אז הגיע הזמן להיפרד מהמשפט הזה, אני כבר לא צריכה אותו. עד כמה אני מרגישה למשל בנוח עם דמויות סמכות. דמויות הסמכות שהיו לי בילדות שלי, גננת, מורה, הורים כמובן, איך הסתדרתי איתם? האם אני מורדת בסמכות? האם קשה לי מול סמכות? האם אני מרצה סמכות? אני לפעמים בוחרת ומשחזרת את הדפוסים האלה מול מנהלי מחלקות. מנהל מחלקה שיש בו משהו בקשר איתו שמזכיר את הקשר ההורי. מישהו שהוא מאוד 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 דואג ומפנק ואוהב, או מישהו נורא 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 סמכותי וקשוח, לפעמים בלי לשים לב אני אבחר את אותו מודל שאני מכירה כבר. לא תמיד המודל הכי טוב בשבילי, אבל אני כבר מכירה את המודל הזה, ואני בצורה לא מודעת בוחרת במודל הזה. לגבי הנושא של הצלחה לעומת כישלון. באו אליי מתמחים שמשהו לא עבד בהתמחות, וההתמחות שלהם הופסקה. יש גם מקרים כאלה, שמנהל המחלקה בא ואומר להם, אני מפסיק לך את ההתמחות. אני זוכרת במיוחד אחד שבא אליי, הוא לא ידע מה לעשות עם עצמו. הוא לא נכשל
מעולם בחייו בכלום. היה מצטיין ביסודי, בחטיבה, בתיכון, היה מצטיין בשנת שירות, בצבא ובלימודים, מצטיין בכל דבר שהוא אי פעם נגע בו, כולל חוגים. מעולם לא נכשל. הוא לא יודע מה לעשות עם הכישלון הזה עכשיו. המנהל מחלקה, לא רק שהוא אמר לו שהוא מפסיק לו את ההתמחות, הוא גם אמר לו, אתה לא מתאים להתמחות הזאת, אין לך את מה שצריך. הוא לא ידע הוא לא יודע מה לעשות, הוא לא ידע בכלל איך בכלל לגייס כוחות ויכולות בשביל להמשיך קדימה, הוא חשב לפרוש ברפואה. וביחד בעבודה משותפת הבנו שזה יושב על איזושהי דימוי עצמי של מישהו שאסור לו להיכשל, הוא יאכזב את האחרים, הוא יאכזב את האנשים בבית, הוא יאכזב את עצמו, חס וחלילה, אסור שמשהו לא יהיה מושלם. והפרפקציוניזם הזה, איזשהו כלוב של זהב, שזה עבד, אבל מתישהו בחיים משהו לא יצליח. ומתישהו זה הגיע עכשיו, והיה צריך ללמוד עם זה. ללמוד איך לא להצליח במשהו, עדיין להמשיך לחיות ולנשום ולתפקד. אז הייתה למידה חדשה מאוד בשבילו. ולאט לאט התחלנו ללכת בדרך ולמדנו שיעור מאוד מאוד גדול בשבילו, איך קצת להפחית את הפרפקציוניזם, ואיך לא לפגוע בדימוי העצמי, ואיך לפעמים צריך לעגל פינות, וצריך לא לקבל 100 בכל דבר כשאתה מתמחה, וגם עובר זה יכול להיות בסדר במקרים מסוימים. ובסופו של דבר הוא המשיך את אותה התמחות בבית חולים אחר, והוא סיים אותה בהצלחה רבה, ולמד המון, והוא אומר שמזל, מזל, מזל שהוא נכשל. שיעור שהוא היה צריך ללמוד, היה צריך ללמוד איך להשתנות ולהתאים את עצמו למציאות, שהוא כבר לא ילד בבית ספר שרק מנסה לקבל מאיות, והמציאות היא יותר מורכבת מזה. יותר חשוב לו גם להקדיש זמן לילדים שלו, ולא רק כל הערב ללמוד, בתור דוגמה. ולקבל במבחנים 80 ולא 100, זה בסדר, כי יש לו עוד דברים כרגע בחיים. אז מה זה בכלל נקרא להצליח בעיני כל אחד? מה זה נקרא להיכשל? נורא קל בבית ספר רפואה גם, שלא מודדים אותי בציונים, אז נורא ברור לי מה זה הצלחה וכישלון. עברתי את המבחן או לא עברתי. אבל החיים הרבה יותר מורכבים מזה. גם מול מטופלים. זה לא כל דבר זה חיים ומוות. גם לעזור לאותה מטופלת מבוגרת בפנימית, להחזיר לעצמה תפקוד מסוים, קטן, של כף היד, שהיא יכולה בעזרתו לבשל את המרק לנכדים, זהו, זה ההצלחה. לא נאריך הרבה את חייה, לא נרפא אותה, אבל הצלחנו לתת לה את הזהות החברתית שלה, המשפחתית, כמי שמבשלת לנכדים את ארוחת צהריים, זאת הצלחה. אנחנו לא למדוד כל דבר בכמה אנשים נפטרו, כמה אנשים נולדו, זה לא מדד היחידי. יש התמחויות שבהם ההצלחות הן צנועות יותר. אנחנו צריכים לדעת להסתכל על זה. לשמר תפקוד, זו גם הצלחה. לתת למישהו עוד זמן להיות עם האהובים שלו, זה גם הצלחה. אז אנחנו צריכים לראות את המושגים האלה של הצלחה, של כישלון, בצורה שהיא יותר רגולה, יותר מורכבת, יותר מתאימה למציאות של ימינו, לסוג המטופלים שמגיעים אלינו. לגבי הקולות אצלי בראש, יש לנו כאן על הכתפיים, ככה שני, לא יודעת, כל אחד יחשוב מה יש לו, אם זה ציפורים, שדים, מישהו יושב פה, וכל אחד אומר לו משהו אחר באוזן אחרת. והקולות האלה משפיעים עלינו. קולות שאומרים לנו, למשל, את מתחזה, עוד רגע כולם יחשפו אותך, את לא באמת רופאה טובה, עוד רגע הסוד שלך מתגלה, את לא יודעת מספיק. זה למשל קול מאוד שכיח, תסמונת המתחזה. יש קולות אחרים בראש, של אני לא מספיק טובה, של כולם פה יודעים ורק אני לא. איך כולם מצליחים ללמוד, איך כולם מצליחים לישון בתורנות, איך אנשים עושים קבלה ב-20 דקות, כל מיני קולות שהרבה פעמים משווים אותי עם אחרים, משווים אותי עם איזשהו דימוי עצמי, עם איזשהו רף מסוים
שגדלתי איתו, בדרך כלל הבאתי אותו מהבית. איזשהו רף שאני צריכה לעמוד בו, להיות תמיד נעימה, תמיד נחמדה, תמיד חייכנית. ככל שהשעות של התורנות עוברות, יותר קשה. יותר קשה להיות אמפתיים ב3 בלילה, ב4 לפנות בוקר, קשה, קשה, קשה. החמלה והאמפתיה, צריך להיאבק בהם. יותר קשה לנו הכל בשעות האלה, גם לקבל החלטות. אנחנו צריכים לפעמים להיות קצת צלחניים מעצמנו. ובישיבת בוקר, שכולם באים רעננים ככה מהבית, מריחים טוב, הרגע הסדרו את השיער, והכל מגועץ. נכנסים האנשים מגועצים, והתורן מעוך, והם מבקרים אותו על החלטות שהוא עשה ב3 וב4, זה לא פייר. ממש לא פייר. אתם ישנתם את כל הלילה, הוא עשה הכי טוב שהוא יכול. ולפעמים להגיד, בסדר, אנחנו נעזור לך עכשיו, ואנחנו ביחד נחשוב. גם אני במקום הזה הייתי קודם כל מאשפז, ואחרי זה בישיבת בוקר עכשיו אנחנו נחשוב ביחד מה לעשות. פעם הייתי בישיבת בוקר, והרופא הבכיר שניהל אותה בצורה מעוררת התפעלות. הוא היה תורן, והוא אמר לצוות שהיה שם, שכולם היו פחות בכירים ממנו, טוב, בואו נתחיל, אני רוצה שנעבור למטופלים שהגיעו בלילה, עשיתי בטוח מלא טעויות, אני צריך שתעזרו לי למצוא את הטעויות שלי. ברור שבפתיחה כזאת, אנחנו מרגישים בנוח. לחשוב ביחד, להעלות רעיונות מה יש למטופל, אולי לטעות, כי כבר הבכיר ביותר בחדר אמר לנו, אני בטוח עשיתי מלא טעויות, בואו תעזרו לי למצוא אותן. אז זה מקום שבו אפשר ללמוד. דיברנו על הסביבה הפסיכולוגית הבטוחה והסביבה המיטיבה, אז זה משפט שמעודד את זה. לעומת מקומות שיותר רעילים. המטרה של להקטין את התורן היא להגדיל אותי. אני אבוא מהבית רענן בשביל להגיד לו כמה אני חכם, וכמה ההחלטות שאתה עשית בלילה הן לא טובות. אז גם זה דפוס התנהגות בשירות האני. אנשים שמקטינים אחרים בשביל כביכול להגדיל את עצמם. והנושא האחרון שאני אדבר איתו, לפני שאני אתן לכם זמן לשאול שאלות, זה הנושא של ריבוי תחומי עשייה. יש לנו יכולות להיות גם וגם וגם. אנחנו לא תמיד צריכים לוותר על תחומי עשייה, בין אם זה בתוך עולם הרפואה, בין אם זה לשלב דברים אחרים. אם מישהו כל כך אוהב לתכנת, אתה יכול להיות רופא וגם לתכנת. אם מישהו נורא אוהב מוזיקה, אתה יכול לעסוק במוזיקה, אתה יכול גם לשלב את המוזיקה בעבודה שלך, ואתה יכול לחקור את השפעת המוזיקה על החולים שלך. אם מישהו, הדבר שהוא הכי אוהב בעולם זה סיפורים, בואו נראה איך זה קשור. להקשיב לסיפורים שמטופלים, לספר להם סיפורים, לראות איך הסיפורים יכולים לגרום להם להיענות בטיפול. יש הרבה מאוד דברים שאפשר לחשוב איך עושים את זה. זה לא חייב להשתלב, אפשר לעשות חוגים ולהתמיד בהם גם לא בעולם הרפואה. אבל הרופא המודרני, הרופאה המודרנית, הם אנשים שעושים גם וגם, ומכירים בזה שיש לנו הרבה יכולות. ואיזה כיף שיש לנו הרבה יכולות. ואנחנו לא צריכים לוותר עליהם, גם אם אנחנו הולכים לתחום תובעני כמו רפואה. כדאי גם לזכור מה עושה לנו טוב, באיזה סביבה אנחנו פורחים, מה גורם לעיניים שלי להבריק, לא לוותר על הכל. יהיו מחירים ויהיו גם בחירות שאנחנו צריכים לוותר עליהם, אבל לא לוותר על הכל ולעשות רק את העבודה הקלינית. גם לעשות דברים שפשוט עושים לנו טוב. כלי העבודה המרכזי שלכם הוא לא סטטוסקופ, הוא אתם. אתם כלי העבודה. וכשאתם מיכל מלא, אתם יכולים להעניק לאחרים. מיכל ריק אין לו מה לתת. תדאגו למלא את המיכל שלכם במה שעושה לכם טוב, ובמי שעושה לכם טוב. כמה שיותר תמלאו את המיכל שלכם, אתם תהיו רופאים ורופאות טובים יותר. אז אני רוצה לעשות הפסקה עכשיו, בשצף הדיבור שלי, ולשמוע אתכם. מה אתם רוצים לשאול אותי?
אני אשמח לשמוע על עוד כל מיני שאלות ששואלים בוועדות, שאפשר אולי לחשוב עליהן לפני. מהמם. נגיד אוקיי. אמרת דיברת על תכונות טובות, אני מהמם. מאמין שגם שואלים על תכונות פחות טובות. מהמם. אז אני אתייחס לזה. קודם כל שתי מילים בכלל על הקבלה להתמחות. כל מחלקה רשאית להחליט איך לקבל להתמחות. יש מחלקות שיש רעיון אצל מנהל המחלקה, יש מחלקות שעושים ועדה, ובוועדה יושבים מנהל המחלקה, הסגן שלו, מנהלי יחידות או שירות, הרופאים הבכירים שלו, ונציג המתמחים, שהוא או ה-Chief Resident או אחראי סטאג'רים. כאשר מועמד היה אצלם, לא משנה אם הוא היה שם בחודש חובה, או בחודש סלקטיב, או בחודש אלקטיב, בזמן שהייתו במחלקה, כל המתמחים ממלאים עליו איזשהו טופס הערכה. לפעמים עובר זמן בין החודש הזה שהוא היה אצלם לבין הוועדה. אז הם ממלאים עליו טופס הערכה, מה דעתם, עד כמה הם רוצים אותו, וכל המתמחים בחדר הוא החשוב ביותר. כל פעם אני רואה את המתמחים שנכנסים לחדר המנהל ואומרים, אותו אנחנו רוצים, תקבל אותו, אנחנו רוצים אותו. מנהל המחלקה גם יודע שהוא סומך עליהם שהם עבדו איתו הכי הרבה, לעומת הרופאים הבכירים, וגם השיקול דעת שלהם על מי מתאים לנו, לתרבות שלנו, לאווירה שלנו, לסביבה החברתית, הוא נכון. זה עובד לשני הצדדים. גם מתמחים שאומרים אין מצב שיהיה מתמחה פה, אז באמת אין מצב. מנהל לא ייקח מישהו שכל המתמחים אמרו, לא יקרה. אז לגבי השאלות של הוועדה, או מה מחפשים, הוועדות הן לא קליניות, הן לא שואלות שאלות קליניות מספר הלימוד, זה בכלל לא הדגש. אמנם כשאתה עונה על שאלה כמו, ספר לי על המטופל שאתה זוכר, ספר לי על הצלחה או כישלון שלך בסטאז' או כסטודנט באחת המחלקות. אם אתה מספר על מטופל, אין מצב שאתה לא תשתמש במונחים המקצועיים. אתה לא עובר אורח שאומר, הגיע מטופל עם משהו. אתה משתמש בשמות של ההבחנה, בשם של הטיפול, בשם של הניתוח, אתה כן משתמש בשפה המקצועית, אבל אתה לא נבחן על זה. וגם אם עשית איזושהי טעות, זה לא כל כך חשוב. הידע פה הוא לא הדבר הכי מרכזי. כמו שאמרתי, התכונות שלך הרבה יותר מרכזיות. והדרך ללמוד עליך היא לא דרך זה שאתה תדקלם את התכונות אופי שלך. מי שלא יודע לראיין, שואל, מה התכונות הטובות והפחות טובות שלך? זו שאלה שמישהו שמעולם לא למד לראיין, ולצערי יש רופאים שמעולם לא קיבלו הכשרה איך לראיין. אז יכולים לשאול דברים כאלה, ואנחנו צריכים לחשוב מראש, גם להגיד את האמת, באמת מה מאפיין אותנו, אבל גם תשובה שדרכה יכירו אותנו, ודרכה נוכל להראות להם גם מי אנחנו וגם איך אנחנו מתאימים למה שמתאים פה. אם אנחנו יודעים שזו מחלקה שהדבר הכי חשוב להם שם, הכי חשוב זה האמפתיה למטופלים, אז כששואלים אותי על מטופל שאני זוכרת, אני אבחר סיפור על זה. לא על המטופל שעשיתי לו החייאה. מה זה חשוב? מטופל שהייתי אמפתית אליו, כנראה במחלקה הזאת זה הכי חשוב. זה בתור דוגמה. אז אני לא אמציא עליי תכונה שלא קיימת, אבל ככל שאני מכירה את המחלקה, אני אוכל להציג את הצדדים שבי, שאני חושבת שמתאימים למחלקה הזו. עוד שאלות? תודה רבה. אני אשאל שאלה אוקיי, שקיבלתי מה? בפרטי. כן. אז בעצם אנחנו כסטודנטים נמצאים במחלקות בדרך כלל לתקופות קצובות, בעיקר אם זה סבבים מאוד קצרים. איך כן. אנחנו יכולים להבין על מחלקה מה הדפוסים שלה, אם באמת זו סביבה מיטיבה או לא מיטיבה, ואם זה באמת מקום שהוא יכול להתאים לנו. אז קודם כל, אנחנו באים עם המשקפיים האלה. אם אני באה ואני אומרת, מה המטרה שלי? מה המטרה שלי באורתופדיה או באורולוגיה? ללמוד אורתופדיה ואורולוגיה? כן, גם. אבל זה לא הדבר היחיד. מה רעות אמרה? להסתכל אם נחמד להם אחד עם השני, איך הם מדברים אחד עם השני, אם הם עוזרים אחד לשני, אם הם ממליצים על ההתמחות הזאת, להסתכל לי על האנשים האלה, אם אני רואה את עצמי מתאימה להם, כיף לי לשבת לדבר איתם, איך הם מתייחסים אליי, גם על הדברים האלה אנחנו נסתכל. נכון שהזמן שלנו קצר. אם היה לי שנה בכל מחלקה, בתיאוריה הייתי יכולה להכיר אותה לעומק.
אז בשביל זה אנחנו משתמשים בעוד אסטרטגיות בשביל להכיר מחלקות. השתלבות במחקרים, דרך מחקרים אני יכולה להכיר גם תחומים קליניים וגם רופאים ורופאות, וגם ללמוד מיומנויות. גם אני בונה קשרים לעתיד. אז להשתלב במחקרים בכל שנה של הלימודים. לא לחכות לשנים הקליניות, לא לחכות לשנה האחרונה, לא לחכות לעבודת גמר, לא לחכות בכלל. להתחיל להשתלב במחקרים מהיום הראשון, ייתנו לכם משימות פשוטות, זה לא הרבה זמן, לא צריך לפחד מזה, זה לא איזושהי התחייבות מאוד גדולה לאיזושהי מעבדה שחיי העכברים תלויים בכם. למצוא את המחקרים שאפשר לעשות גם מרחוק וגם בקטנה וקצת סקירת ספרות, ולאט לאט אנחנו מכירים את המשימות האלה של מיומנויות מחקר, אז להשתלב במחקרים מאוד יעזור לכם. אחרי זה בהמשך, בשנים הקליניות, עוזר תורן מאוד יעזור לכם להכיר את המערכת, להכיר רופאים, ללמוד לעשות קבלות, איך מזמינים ייעוצים, איך מזמינים צילומים, איך אנחנו שולחים בדיקות, עושים בדיקות דם, עושים אק"ג, כל כך הרבה מיומנויות תלמדו כעוזרי תורן, כולל להכיר את המחלקות, כולל להכיר את הרופאים. יש לזה יתרונות עצומים בלהיות עוזר תורן, מאוד מאוד מומלץ, זה הרבה יותר ישתלם לכם אפילו מהשכר מינימום שמשלמים, זה לא מה שחשוב, זה מקדם אתכם מאוד מאוד מאוד. אז גם הדברים האלה, וגם מי שרוצה, מי שיש לו זמן, גם להתנדבויות, זה גם עוד דרך להיחשף לעוד מחלקות, או עוד עשייה רפואית, גם אם היא בקהילה. אז לא לחכות רק לדברים של החובה, שאני פה בסבב שבועיים, אז זהו. אנחנו יודעים שגם אם, נניח מישהו חושב על רפואה פנימית, אפילו בתוך אותו בית חולים, יש הבדל גדול בין המחלקות הפנימיות. אז גם להכיר תחום זה לא מספיק, אני צריכה לבחור מחלקה ספציפית שאני מעוניינת בה ולהשקיע בה. הוועדה מסכמת את כל המערכת היחסים שלי המחלקה. לעשות חודש לפני זה נחמד, לא תמיד זה יספיק. לפעמים יש אנשים שכבר 3 שנים שהם עוזר תורן, מכירים אותם נהדר, רוצים אותם, אוהבים אותם, אז להגיע ברגע האחרון לפני הוועדה, עניין של היצע וביקוש, עד כמה הם מאוד מאוד מבוקשים, ויש להם כבר אנשים שנמצאים כבר כל כך הרבה שנים במסלול הזה, אז אולי כבר יש להם פור עליי. אנחנו צריכים להכין קורות חיים שהם קצת שונים מכולם. כולם כתוב בית ספר רפואה, כולם כתוב שהייתי סטאז'ר, יופי, מה עוד? מה, שיסתכלו על קורות חיים ויגידו, וואי, מעניין, בוא נדבר איתו, וואו, יש פה משהו נורא מעניין, לא חייבת להיות מרפואה, עשה משהו מעניין עם החיים שלו, יש לו כישורים מיוחדים, יש תכונות, הוא מביא איתו עולם תוכן, וואי, מעניין, זה יכול להיות גם מעניין בתחביבים, בהתנדבות, בדברים שבכלל מעולמות אחרים, אבל אדם מעניין, הוא יעשיר את המחלקה, הוא יש לו יכולות ונכסים, תחשבו על איך אתם לאט לאט צוברים קלפים טובים וגם ייחודיים. אני רואה שיש פה בצ'אט שאלות, נתייחס אליהן. איך אפשר לבחור התמחות בלב שלם, כשלא נחשפנו לכל ההתמחויות? אז התשובה שלי עכשיו גם עזרה. ככל שנעשה יותר מחקרים ועוזר תורן והתנדבויות וסבבים ואחרי צהריים, כל הדברים האלה, נחשף לעוד מקומות, נכיר עוד אנשים, לא נכיר את כל המקומות, גם אם נכיר פנימית, לא נכיר את כל הפנימיות בארץ. ובסוף נצטרך לבחור משהו שנראה לנו שבאותה נקודת זמן זה הכי טוב שיש. אם עכשיו אני אשאל אתכם כל אחד, למי יש בן או בת זוג? אני מניחה שסטטיסטית לרוב האנשים פה יש, נניח, סטטיסטית. אם אני אעבור אחד ואחד ואשאל אתכם, למה אותו? למה בחרתם אותו? מה יש בו במקום האחרים? אז אתם תענו לי, הוא נחמד, הוא אוהב אותי, כיף לי איתו, נכון, אלה התשובות שיענו לי למה איתו. התשובה האמיתית היא לא שם בכלל, זה לא נכון, זה לא בגלל זה אתם שם איתו. אבל למה דווקא הוא? יש הרבה נחמדים, למה איתו את יוצאת? התשובה היא מתחת לקרחון, שמה, ואני אגלה לכם את התשובה, אני אגיד לכם למה אתם יוצאים איתו. אתם בזוגיות עם מישהו שענה לכם על הצרכים הלא מודעים שלכם בתקופה שבה פגשתם אותו.
וזה קצת דומה להתמחות ברפואה. אתם התאהבתם בתחום שענה לכם על הצרכים הלא מודעים שלכם. אז התשובה, למה אתם אוהבים את המקצוע הזה? תיתנו לי איזושהי תשובה, אבל היא לא תמיד התשובה הנכונה. וכמו שבאהבה ובזוגיות, לפעמים קורה שאנחנו משתנים, והצרכים שלי משתנים, ובן הזוג שלי כבר לא עונה עליהם. ואנחנו רואים שאנשים מחפשים זוגיות אחרת, אז גם בהתמחות, לפעמים זה ענה לי הצרכים שלי כסטודנט, כסטאז'ר, אבל עם השנים ראיתי שזה לא בדיוק מה שאנחנו רוצים. נורא חשוב לי, למשל, מי האנשים שאני עובדת איתם, או המשמעות בעבודה, או נורא חשוב לי להשקיע גם בבית. הצרכים שלי יכולים להשתנות, ובהתאם לזה אני יכולה להרגיש שזה כבר לא ההתמחות שלי. זה כבר לא אולי בית החולים הנכון, אולי לעבור בתוך בית חולים למחלקה מקבילה. לפעמים אנחנו משתנים והצרכים שלנו משתנים ביחד איתם. מה עוד אתם רוצים לשאול אותי? יש לנו כבר יד מורמת בסבלנות רבה, כן, בבקשה. הרבה זמן. שלום, אחמד, זה נכון? אני, נכון. כן, רופא חייב להיות סבלני וסובלני, אחרת, ומי כאמור רעות יודעת. כן. א', משפט שאני חייב להגיד, אני מאוד מאוד שמחתי לשמוע אותך. זה מוקדם להגיד משפט סיום, אבל אני חייב להגיד את זה, מלמד, מעשיר, מעצים ומעניין. השאלה שלי היא ככה, אותו הקשר של הקולגות, אני כמעט אולי לא מכיר אף אחד פה, אף אחד לא מכיר אותי, אולי, אבל באיזשהו שלב נפגש בעולם קטן. אז ככה, אתה במקום למשל תורן חוץ, ומנהל אומר לך, אתה מצוין, אתה זה, אני מאוד רוצה שאתה תהיה כאן. ואז אתה רואה שבמקביל מקבלים אנשים אחרים שאפילו התחילו אחריך בכמה חודשים טובים, ואתה מאחל להם בהצלחה, והכל טוב ויפה, אבל השאלה שלי היא איך ככה, למה זה יכול לקרות, ומה עושים עם זה? שאלה שהרבה נתקלים בה, בנושא הזה של השקיפות, ובקדימויות האלה, ומסרים שהם מקבלים, שבסוף הם רואים שהמציאות לא בדיוק הולכת עם המסרים האלה, למשל, שאתה טוב, אנחנו רוצים אותך. אני חושבת שמנהלי המחלקות, לא כולם מתנהגים בצורה שקופה או הוגנת. מספר הסטודנטים עולה כל שנה. גם אלה שלומדים בארץ, המספרים עולים כל שנה, ובתי ספר חדשים נפתחים, וגם בחו"ל המספרים עולים של הסטודנטים לרפואה. על בערך אותם תקנים. אז התחרות הולכת ונעשית קשה ויותר ויותר, ולכן אני רוצה שכבר מעכשיו תתחילו בצעדים האלה בשביל למקסם את תיק המועמד שלכם. אם אני מרגישה שמנהל לא הוגן איתי, אני גם לא רוצה שהוא יהיה המנהל שלי. אם אני מרגישה שהוא מתייחס אליי בצורה שהיא לא מכבדת, אין אמינות בדברים שלו, אני לא רוצה כזה מנהל בהתמחות. אז זה פחות או יותר התשובה אליך. אם אתה מרגיש שזה לא עובד, אז אולי זה סימן טוב, אולי לא כדאי להתמחות שם. אנחנו באים ומבקשים כנות מהמנהל, לא מבקשים לא תקבל אותי. אנחנו מבקשים מסר של אם יש לי פה סיכוי, האם כדאי להמשיך תורניות חוץ, אולי כדאי ללכת למקום אחר. לא תמיד כל המנהלים מספקים לנו את הכנות והשקיפות הזאת, ולדעתי זה סימן אזהרה, שלא כדאי להתמחות אצלם. זה אותו מנהלים למשל בתחום אחר, שיהיו מאוד מאוד שוביניסטים. אני לא רוצה שיהיה לי מנהל כזה, אני לא רוצה לעבוד אצל מישהו שהוא מפלה בין יהודים לערבים, או בין נשים לגברים. אם כבר במקום צעיר בקריירה שלי, אני מבחינה במנהל כזה, אני לא רוצה שהוא יהיה המנהל שלי. אז זו דעתי לגבי השאלה של אחמד. תודה רבה. אני יכול להגיד משפט קצר? באותה רוח, כאילו, באמת של העצמה ולמידה ועניין, אשמח אם זה יהיה מאוד מוערך, אם נוכל לקבל באימייל אחר כך איזשהו סיכום כזה לעניינים המשמעותיים שהוזכרו כאן, זה יהיה מאוד מלמד ומעשיר. זה מוקלט, אז זה בהחלט או, יעלה אחר יופי, כך. יופי.
מפגש יופי, תודה. מוקלט, ובטח חברינו הטובים, ה-AI, ישמחו גם לתמלל לנו היום, ולא צריך אז להם, לסכם, הם מתמללים לנו את הכל, אז להם גם מילה טובה מגיע, כן. הם עוזרים לנו הרבה מאוד, והם חלק בלתי נפרד היום מהעבודה בכל אחת מההתמחויות. אני חושבת, ליאור, שאנחנו שוב נתנתק. כן, אנחנו שוב נתנתק, ושוב מי שירצה כמובן זה להמשיך פשוט עוד קצת שומר את על הדיון, ערנות. אז בוא אנחנו נראה מי כמובן החבר'ה נחזור. שיתמידו עד הסוף. בוא נראה, הם הרציניים. כן, נוסיפו את זה ל-CV. יש עוד, האמת, יש עוד דיון לעשות. יש לנו הפקת לקחים פה. כן, לא, אנחנו כבר בזמן הזה כבר תחקרנו והבנו מה קרה. אוקיי, בסדר, אבל אנחנו גמישים וזורמים עם כל תקלה, שזה יהיו התקלות שלנו בחיים, עוד כן. ניחא. אז אני אשמח לעוד שאלות, אשמח לענות על השאלות של כולם, אם אנחנו מתנתקים. עוד שאלות, אנחנו בפינת הקטע מומחה, זה מתוך מערכון של הגששים. אני אשמח לשאול שאלה. כן, ירדנה. היי, תודה רבה קודם כל, באמת על הזמן שלך שאת נותנת לנו פה. רציתי לשאול, הזכרת את זה קצת, אני מרגישה מאוד מבולבלת, כמו הרבה בטח סטודנטים, ואני, כמו שאמרת גם, יש המון התמחויות. אני הלכתי לרפואה כי אמרתי לעצמי, אני מלא דברים מעניינים אותי בחיים, מלא. אני אולי ארצה פסיכולוגיה, ואולי אני ארצה כירורגיה, ואולי אני ארצה, לא יודעת מה, ברפואה יש הכל. והנה הגעתי לרגע, והכל מעניין אותי. כאילו, יודעת, יש דברים שזה, אבל כאילו, אני באמת לא יודעת איך, אני כאילו מרגישה שאני רוצה כזה להבין בהכל. וכאילו בעיניים שלי זה רופא, שהוא יודע לטפל בהכל. כאילו בסדר, לא הכל, אבל... וכאילו זה שעכשיו אני צריכה רק נשים, רק ילדים, רק זה מבאס אותי, ואני באמת כאילו, אני ממש בקושי. אז יש כמה דברים שאני יכולה לחשוב עליהם בתגובה למה שאת העלית פה. דבר אחד, יש התמחויות שהן פחות מצמצמות, שלא רק מומחים למפרק הזה של האצבע, אלא כמובן גם בפנימי, במשפחה, בילדים, זו רפואה שהיא הרבה יותר רחבה, ואפשר גם פחות לצמצם אותה גם בהתמחות השנייה. אפשר להישאר בפנימית, ואז הרפואה שלך הרבה יותר רחבה. רפואת משפחה עוסקת במגוון מאוד גדול של דברים, אז יכול להיות שאם את אומרת שזה מבאס אותך לצמצם, אז אפשר כבר מראש קודם כל לבחור במקום שהוא פחות מצמצם. הדבר השני הוא לראות את זה גם לזווית השנייה. תחשבי שעכשיו את מנהלת ויכוח עם עצמך, ואת לוקחת את התפקיד השני. את אומרת לצמצום זה מעולה. איזה ערך יש לצמצום? מביא אותך למקצועיות הכי גדולה, לידע הכי גדול. את יכולה לקחת לרגע את התפקיד השני, ולראות, יש פה גם טיעונים לכאן ולכאן. אם את מומחית למחלה מסוימת, את יודעת הכל עליה בעולם בכל יום שזה מתפרסם. ואת לא יכולה לעשות את זה בצורה רחבה על כל דבר בעולם. אז בסוף אין פה תשובה נכונה או לא נכונה. יש אנשים שהצמצום הזה מוביל אותם להתמקצעות, שהם אוהבים אותה, ואני מומחה לזה, ומכל הארץ יפנו אליי למחלה הזאת או לטיפול הזה, אני רוצה שאני אהיה נודע בכרטיס הביקור שלי בזה. זה יהיה המורשת שלי. ויש אנשים שמביעים דעה אחרת. אני רוצה לדעת כמה שיותר על הרבה דברים. אין פה, לא צריך לשכנע אחד את השני, כי זה דעות שונות, וברגע שאת מכירה את עצמך, אם זה המאפיין שלך, זה מכוון אותך לבחירות מסוימות. אני רוצה רק להגיב על זה משהו קצר. כן. נורא מעניין, כי הייתה לי שיחה כזאת בדיוק היום עם רופא, וגם רעות, את הזכרת שבעצם רופאים יש להם עוד תחומי עשייה, וכאן קבור הכלב לדעתי. באמת העשייה יכולה להיות מגוונת, כי יש הרבה אפיקי קריירה ברפואה מלבד הדמות הזאת של להיות קלינאי, ואני גם מזמינה אתכם להסתכל בערוץ יוטיוב שלנו, שגם המפגש הזה יעלה לשם, אבל היה לנו ממש מפגש כזה על אפיקי קריירה ברפואה. אז תצפו בזה, אני מאוד ממליצה. עוד משהו אחד לירדן, אם היית יושבת איתי בפרטי, אז גם הייתי שואלת אותך,
מאיפה זה מגיע? הרצון הזה לדעת הכל, על הכל, והיינו מדברות על המשמעות באמת. האם זו תפיסה, זה הקול שלך בראש של רופאה טובה, שהיא יודעת הכל? האם בכלל אפשר לדעת הכל? אולי זה איזושהי תפיסה שצריך לשים רגע סימן שאלה לידה. אולי הערך והמשמעות של למי שיושב מולי, המטופל, זה מה שחשוב. אנחנו בעידן שבו הידע מאוד נגיש לנו, והוא גם מאוד משתנה. אז האם זה חשוב לדעת הכל, או האם זה חשוב לייצר אמון עם המטופלים, ותוך כדי גם ללמוד את הידע החדש, ולהפעיל שיקול דעת? אלה שאלות. הידע, הרופא כמצבור ידע, זה קצת של פעם. היום אנחנו יכולים לדעת לחפש ידע, להעריך אותו, לדעת לעשות איזושהי סינתזה בין הידע, לא בהכרח לצבור את כל הידע אצלנו בראש. אז התמונה היא קצת יותר מורכבת מרק, טוב, אז תהיי רופאת משפחה או רופאה בהתמחות יותר ספציפית. זה לגבי מה שאמרת. תודה רבה. עוד מישהו רוצה לשאול אותי? אני אשמח. כן. שתי שאלות יש לי. קודם כל, איך משתלבים כעוזר תורן, עוזר רופא, כאילו מה מומלץ לעשות? הבנתי שזה רק אחרי הסבב באותה מחלקה, ואם צריך להירשם לזה מראש, כי הבנתי שיכול להיות שכן. אוקיי, מבחינת עוזר תורן, אלו בעצם משרות סטודנט, שבשנים הקליניות, יש מחלקות שיש להם תקנים לזה, לא בכל מחלקה יש תקנים לעוזר תורן, הבית חולים צריך לשלם על זה. אמנם התשלום הוא לא גבוה, אבל עדיין זה, לבית חולים גדול זה מיליונים, אז זה לא צריך לזלזל בזה, גם שבית החולים מאפשר לסטודנטים את ההתנסות הזאת, ומאפשר למחלקות להיעזר בעוד מישהו שנמצא איתם שם, יחד בלילה, או בשעות הערב יותר נכון, עם המתמחה והסטאג'ר. בחוץ לארץ אין דבר כזה, זה משהו נורא נורא ישראלי. עשינו מחקר על עוזרי תורן, וכמה מהם הופכים אחרי זה למתמחים, הוכחנו סטטיסטית כמה זה תורם בסוף לקבלה להתמחות, וכשבאנו לפרסם את המאמר ראינו אין לנו רפרנס לזה בעולם, זה משהו נורא נורא ישראלי, העוזר תורן. אז איך אנחנו מוצאים משרות כאלה? פונים למחלקות, לשאול אותם האם אצלם מעסיקים עוזרי תורן, ואם כן, אז יש שם אחד הרופאים, בדרך כלל אחד המתמחים, שהוא אחראי על העוזרי תורן. אז לפעמים נרשמים אצלו ברשימת המתנה, לפעמים מגיעים לפגישה איתו, לפעמים שולחים קורות חיים, פשוט לייצר קשר עם מחלקות שאנחנו, מעניין אותנו, להכיר אותם, אבל בכל מקרה כל עוזר תורן זה טוב לנו. גם אם אנחנו רוצים פנימית ואנחנו עוזר תורן בילדים, נהדר. כמו שאמרתי, יש לזה כל כך הרבה תועלות, אפשר להיות עוזר תורן ביותר ממחלקה אחת במקביל, בכוונה, בשביל לפתוח לכם עוד אופציות ולהכיר עוד מחלקות. אפשר גם אחרי תקופה מסוימת, בדרך כלל הם רוצים התחייבות לחצי שנה או לשנה, לעבור למחלקה אחרת. אז אני מאוד מאוד ממליצה על זה. שאלו אותי פה בצ'אט, האם אני רואה העדפה של מנהלי מחלקות לקבל סטודנטים מה4 שנתי או 6 שנתי? אין העדפה כזאת, אין איזושהי דעה לכאן ולכאן. בדרך כלל מנהלי מחלקות רואים את הקורות חיים, ולא בהכרח עושים ביניהם דירוג, איזה קורות חיים טובים יותר. אלא יש פה אנשים שונים שמביאים יכולות שונות. אנחנו שואלים 4 או 6 בשביל להכיר את האדם, מה הוא עבר בחיים שלו, איזה מסע הוא עשה. לפעמים הוא עושה תואר ראשון שהוא רלוונטי, או תואר ראשון שהוא רק מעניין. אם מישהי אומרת שהיא למדה וטרינריה ועברה לרפואה, מעניין לשאול אותה על זה, זה פשוט מעניין. אם מישהו אומר שהוא היה קפטן נבחרת ישראל במשהו, מעניין לדבר על זה, ולשמוע איזה תכונות הוא קיבל מזה שיכולות לעזור לו כרופא. אם מישהו למד משהו בפילוסופיה, מדעי הרוח, וואו, מעניין איך הגעת מפה לרפואה. מישהו שלמד סיעוד למשל, עם אנשים שיש להם המון ניסיון בדרך כלל. מישהו שעבד כאח או אחות ועבר לרפואה, זה אנשים שמביאים המון המון ניסיון מעשי. אז זה נתפס כמשהו שהוא חיובי. אבל זה לא ממש משנה אם זה 4 או 6 מבחינת הקבלה למחלקה מסוימת. מה עוד? מה עוד מטריד את מנוחתכם?
איך הבינה המלאכותית משפיעה? שאלה נורא מעניינת. הבינה המלאכותית היא כבר פה. היא מתקדמת בצעדי ענק. אנחנו רואים את זה בכל תחום. בכל התמחות כבר יש איזשהו שילוב של בינה מלאכותית. מה שאומר שהדור הצעיר צריך להתיידד איתה. צריך להכיר כלים כאלה, עובדים עם הכלים האלה. יש מחלקות שזה כבר חלק מוטמע בתהליכי העבודה שלהם. בינה מלאכותית שעוברת על הקבלות ומשפרת אותם, או עושה תבנית של קבלות, או עוזרת בהבחנות ונותנת כל מיני red flags. אין סוף שימושים של הבינה המלאכותית שהם כרגע נמצאים בשלבי בחינה, ולכן אלו מכם שיש להם כבר את הרצון להכיר את הכלים האלה, ורצון להיות חלק מתהליכי ההטמעה, מעולה. אם מישהו לא רוצה להיות עוזר תורן, יאללה, בואו תעשו הטמעה של בינה מלאכותית וכל מיני פרויקטים, ויש אין סוף מדי יום, אתם יכולים גם להציע דבר כזה, בטח לבית חולים שמאוד מאוד מעוניין בקדמה וחדשנות, אז ישמחו לשמוע את הרעיונות שלכם שקשורים ל-AI. אז קשה לה להבין איך רופאי העתיד, ואתם רופאי העתיד שלנו פה בישראל, לא יהיו קשורים לבינה מלאכותית. ולכן אני מאוד ממליצה להיכנס לעולם הזה, לשחק בו, להכיר את הכלים, קצת להבין בהם, כי זה בטוח יהיה חלק מהעולם של הרופאים כבר בהווה, אבל בוודאי במחר. איך אנחנו יכולים לייעל את התקופה שלנו באלקטיבים? יש מקומות שבהם יש איזשהו טיוטור, שהוא גם צובע את התקופה שלי לטוב או לרע במחלקה, וגם לפעמים הוא קצת מפריד אותנו מהמחלקה. יש חדר סטודנטים ונותנים לנו הרצאות. אנחנו פחות מרגישים את המחלקות. אנחנו צריכים לפעמים לבקש ולפעמים למצוא את הדרך כן להיות במחלקה. לעבוד עם הרופאים, לדבר איתם, לשהות איתם זמן, כי זה שמנטרלים אותנו בחדר סטרילי של חדר סטודנטים והרצאות, אנחנו לא חווים את המחלקה כמו שהיא. עם הצוות, עם המטופלים, עם הקולות, עם הריחות, עם השגרות עבודה שלהם. כל הדברים האלה מאוד מאוד חשובים לנו. אז גם לשאוף, להיות ממש חלק מהמחלקה. לפעמים סטודנטים יכולים בעצמם להציע לעשות איזשהו ג'ורנל קלאב וללמד תחום מסוים. הם יכולים לבלוט בצורה כזאת. הם יכולים להתנדב לדברים מסוימים שהם רואים שצריך. אז זה גם סוג של בולטות, אבל גם להצמד לרופא מסוים, ליום עבודה שלו, זה טוב לנו. להכיר אותו לעומק, לא רק שקבוצה של סטודנטים באמת הולכת אחרי רופא אחד, קצת קשה להכיר אותנו באופן אישי. אז כל דבר שיכול להכיר אותנו באופן אישי, ללכת איתו למרפאות חוץ, ללכת איתו לחדר ניתוח, האחד על אחד הזה, הוא גורם לאיזושהי בולטות וייחודיות שלנו. המשקל של תשוקה לעומת work-life balance. תשוקה זה מילה טובה. תשוקה והפשן הם נורא חשובים, וזה עובר מסך. אנחנו יושבים בוועדה, רואים אם יש לי איזשהו פשן, מה המוטיבציה שלי, רואים את זה עלינו, על איך שאנחנו מדברים על המקצוע, אם אנחנו אוהבים אותו, וכמו שאתם רואים אותי כל כך מתלהבת, כי זו התשוקה שלי וזה מה שאני אוהבת לעשות בחיים, לעזור לאנשים למצוא את הייעוד שלהם ולהגשים את החלומות שלהם. אז כשאני מדברת על זה, כולי פורחת וזורחת. אז למצוא את המקומות שגם אתם נמצאים שם בתשוקה, זה טוב. הזכרנו את ה-work-life balance, שזה מאוד חשוב. יש איזשהו מחיר שאנחנו משלמים, כשאנחנו הולכים לעבודה. המחיר הזה הוא לא רק ברפואה. גם מי שהולך לעבוד בהייטק או במקצוע אחר, יש מחיר. אנחנו משלמים איזשהו מחיר, אנחנו לא בבית, אנחנו עסוקים, יש לנו טלפונים, יש לנו דדליינים. המחיר קיים בכל עולם העבודה, לא רק ברפואה. אנחנו צריכים להגיע למצב שבו אנחנו מרגישים בסדר עם המחיר, שלמים איתו. התסכול מגיע במקומות שבהם אנחנו לא שלמים עם המחיר.
אנחנו מרגישים שהמחיר כבד מדי. אלה המקומות המתסכלים. אז זה שיש מחירים זה בסדר, וכל אחד מגדיר לעצמו מה המחיר שהוא מוכן לחיות איתו. אני מוכן לשבת וללמוד כל ערב פרק באריסון, כי אני יודע שאני צריך את זה. כמו שעכשיו אתם כסטודנטים, יש לזה מחיר. מי שלא סטודנט יכול לשבת בים כל היום. אולי סטודנט יש לו מטלות לעשות, אתם גם יכולים היום לשבת בים וללמוד ללמוד מרחוק, ההרצאות מוקלטות ויש לכם זומים, אבל ברור לכם מה המחיר שצריך לשלם סטודנט. צריך להשקיע בסוף זמן ואנרגיה. אותו דבר, גם יש מחיר כזה לסטאז'ר ולמתמחה. אנחנו צריכים להרגיש שאנחנו שלמים עם המחיר, זה מייצר לנו את האיזון הזה, של בין הבית לעבודה. אנחנו מרגישים שיש פה מחיר שהוא לא גדול מדי. שהוא גדול מדי, לא טוב לנו, ואנחנו בדרך כלל נחפש לעשות איזשהו שינוי. מה עוד שאלו אותנו בצ'אט? בוא נראה. היה לנו את עדן, וגם דניאל ונועה. היו כמה שאלות עכשיו. שאלתם לגבי ה-AI, אם היו באמת תחומים מסוימים ייעלמו. אנחנו מדברים על רדיולוגיה, פתולוגיה, כתחומים שכביכול מאוימים מה-AI. התחומים האלה לא ייעלמו. ה-AI כרגע הוא תומך החלטה, ויש לו המון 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 ערך, אם יודעים להשתמש בו נכון, אם באמת מוכיחים שהוא באמת תורם. אם רופא ממוצע ראה 100 צילומים מסוימים, וה-AI ראה 1,000,000, אז יש ערך לפעמים, זה חלק מהפרויקטים שאמרתי של ההטמעה, לוודא שבאמת זה נותן לנו ערך והוא מדויק ותקף. אז התחומים לא ייעלמו, אבל יהיה בהם שינוי. לעבוד ביחד עם כלי AI, זה משנה את העבודה שלנו. למשל, אני אתן לכם דוגמה. בעתיד, רופא לא יקליד כלום. כבר היום אני מכירה מחלקות שה-AI מסתובב איתם בביקור ומקליט הכל, והכל נכנס לתיק. יש מרפאות שבהם ה-AI כבר מקליט את הכל ישירות לתיק המטופל. זאת אומרת, כל ההקלדה הזאת כבר תיעלם ביום אחד מן העולם. אז יש לזה כל מיני שינויים בתהליכי עבודה. זה לא בהכרח יעלים את המקצוע. עד כמה יהיו שינויים אנחנו לא יודעים לצפות עכשיו, המהפכת ה-AI היא מאוד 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 דרמטית, ואנחנו כולנו נושפע ממנה. אבל המחשבה היא שתחומים ייעלמו, תחומים ישתנו, כמו שהם תמיד משתנים. יש איזה משהו שאתה נותן לקחת לפני שאתה סוגר? בטעות כנראה. כן. האם מצב משפחתי, דבר שעולה בוועדות או ברעיונות, האם כותבים עליו בקורות החיים? אנחנו לא כותבים בקורות חיים מצב משפחתי, ולא כותבים כתובת, ולא כותבים תאריך לידה, אלה לא דברים שמופיעים בקורות החיים, אבל כדאי מאוד שאנחנו נזכיר את זה כחלק מההיכרות איתנו, לא בתור סיבה שתגרום לי לבחור בי או לא לבחור בי. אם היום אני אבוא לוועדה, אני לא אגיד לה, היי, אני רעות, יש לי 4 ילדים. זה לא הדבר הכי חשוב הראשון שהם צריכים לדעת עליי, אני בוודאי לעולם לא אסתיר את זה. כחלק מלספר על עצמי, אני גם יכולה לספר על מצב משפחתי או מספר ילדים. פשוט בשביל שיכירו אותי. אז זה לא יהיה בקורות חיים לשאלתכם, אני כן ממליצה להביא את עצמכם בוועדה. לספר על תחביבים ומה אתם אוהבים ומה עושה לכם טוב, ועל מי שרוצה, יכול גם על מצב משפחתי או מספר ילדים. היום במציאות של ימינו לא צריך לחשוש שלא יקבלו אותי בגלל זה. דור אחד אחורה, אנשים פחדו להגיד שהן נשואות בלי ילדים, כי זה ברור שעוד רגע תיכנסי לי להיריון. נכון? אלו משפטים של פעם. נדיר מאוד שמישהו ידבר ככה היום, ואם מישהו ידבר ככה היום, אני לא רוצה להיות מתמחה שלו. אז לדעתי יכולתי להישאר פה עד הבוקר, באמת, אני לא מתעייפת לדבר על זה, זה רק להפך, מטעין אותי באנרגיות. אז האנרגיות שלי בשיא עכשיו, כמו איזה כוכב רוק שמגיע מהופעה, בשיא האנרגיות, צריך לחשוב מה לעשות עם עצמי הערב, עם כל האנרגיות האלה.
אז שמחתי לדבר איתכם. כיף להיפגש איתכם, וכיף לשמוע את השאלות, ותמיד אני אוהבת שמאתגרים אותי עם כל מיני שאלות חדשות, ולחשוב איך אני מנסחת את הידע שלי בשביל שיהיה לכם לעזר. כתבתי לכם בצ'אט גם את הטלפון שלי. יש שאלות שהן לא מתאימות לפורום של כולם, ורוצים לשאול אותי בפרטי, אז תוכלי לשאול אותי גם בוואטסאפ שאלות פרטיות. מקווה שנתתי לכם כמה תחומים למחשבה. נכון, זה מורכב, זה קשה, אבל גם מעבר לזה, זה מקצוע מדהים ויפה ומרגש ומועיל ועם משמעות. גם את התחומים האלה בואו נשים על השולחן, ולא רק את הקשיים שעלו פה היום. אז שיהיה לכולם בהצלחה ולהגשים את החלומות שלכם, ואל תוותרו עליהם, ושיהיה ערב טוב. המון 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 תודה. היה מצוין. להתראות. ביי ליאור. ביי. תודה תודה רבה. לכולם. תודה רבה.